אתן לך חיזוק, שאני אסבור לך מעגל, שלפני 25 שנה התקיים דיון בוועדה הזאת בדיוק בראשות חברת הכנסת לשעבר נעמי חזן. זה דיון שפתח את קורס החובלים בפני נשים. אז זאת אומרת, הכוח שיש לך היום, שאת בוחרת לקיים את הדיון הזה ודיונים שכאלה, הוא משנה חיים. באופן אישי הוא גם שינה את החיים שלי. אז אני מרגישה שההזדמנות שלי, כצידה לדרך. ההזדמנות שלי לדבר פה היא באמת סגירת מעגל ברמה הכי אישית. אז תודה על זה. אני באתי לכאן היום כי אני מרגישה שהערכים של צדק, כבוד ושוויון בסכנה. ההפיכה המשטרית הזאת היא מסכנת אותם. ואני מאוד אקצר את הדברים שלי ואני אמקד אותם רק, אני לא אחזור על מה שקודמתי אמרו על בג"ץ אליס מילר ושדולת הנשים ופורום דבורה. וכן דיברנו על זה קצת הבוקר. יש מי שחושבים שהמאבק לשירות משותף ולפתיחת תפקידי לחימה לנשים הוא מאבק פריבילגי, לבן, שמנותק מהמאבקים היומיומיים של נשים לזכויות. אני חושבת שההפך הוא הנכון. הזירה הצבאית והביטחונית היא מחוללת השינוי האפקטיבית ביותר בחברה הישראלית. השירות הצבאי היה ועודנו הזדמנות לניידות חברתית. נשים שלוקחות חלק בשירות צבאי משמעותי תורמות לביטחון המדינה, אבל גם מתרמות בעצמן. אני אומרת את זה מגוף ראשון. תחושת המסוגלות והמשמעות שלהן זכיתי בעקבות השירות הצבאי שלי, הן משהו שלא ניתן לקחת ממני, בדומה להשכלה איכותית ולדימוי עצמי חיובי. ההזדמנות שניתנה לי לשרת ולהתפתח במסגרת הצבאית מגיעה עם אחריות גדולה, להשמיע קול ולהביע סולידריות עם נשים באשר הן, לצמצם את הפערים בין הקצוות, כי כולנו ביחד בסירה הזאת שנקראת מדינת ישראל. הדור הבא של המנהיגות הישראלית מסתכל עלינו ומקשיב טוב טוב למה שקורה עכשיו במדינה. הדור הזה עובר עכשיו את ההכשרה המעשית למנהיגות, במערכת החינוך, בתנועות הנוער, במכינות, בשנות השירות וגם בשירות הצבאי. אם אנחנו רוצים ורוצות לראות במשכן הזה יותר נשים מחר, אנחנו צריכות להיאבק היום על שוויון הזדמנויות, גם בשירות הצבאי. ההפיכה המשטרית הזו מובלת על ידי כוחות שמרניים וחשוכים שפועלים להוציא את הנשים מהשירות הצבאי. זה מאבק שכרגע מתמקד בצבא, אבל הוא לא נשאר שם. אני רוצה לסיים את דבריי בציטוט של חברת הכנסת לשעבר נעמי חזן, כמו שאמרתי בדיון שהיא נעלה פה על פתיחת קורס חובלים לנשים. מצטטת, כל הנושא של שיבוץ נשים בכל התפקידים בצה"ל הוא נושא שמחד מעורר מחלוקת, ומאידך ברור לחלוטין שהוא המבחן למימוש השוויון בחברה הישראלית. אנחנו לא נעלמות, לא שותקות, אנחנו דורשות להישמע ולהיראות. אני מדברת פה היום בשם ציבור גדול. אנחנו מאמינות ומאמינים בשוויון. אנחנו התקווה. תודה.